יש הרבה זמן, אל תדאג. 3.2. לא ככה, לא ככה, ירום, אתה צריך ככה. לא, ככה זה יותר חזק. לא, אבל אתה תשבור את זה, אתה לא תכניס את היד. אני גם מתקלם 7 שניות. תספיק. לא. בדיוק, כן, כן. לא, אני יודע שככה זה... לא, זה לא יחזור על גלים, זה לא אותו. לא ככה, אתה לא רוצה להכין, לא אתה. תן 3, 2, 1, רגע. 3. 3. רגע. הכי חדשה. אבל רגע, דמיין שהיד שלך עובדת אותו, זה הכל. זה הכל, אתה צריך לדמיין שהיד שלך עובדת אותו, רק את הכפות, בלי יצר שלך. לא לדמיין. אתה חייב לתת הכי חזק, הכי חזק. 3 על נגיד, תתחילו ואז יעבור לשנייה ואני... אתה צריך לדמיין שנותן אגרוף לקיר. לא, אבל כן. רותם, אני... עוד. תתחיל. רגע. 3. כולם מוכנים? כן. 4. ו! שוב, עוד אחד עוד אחר. רגע, לא, לעשות את זה. לא.